a clip from an actual class in Israel. Listen to what the kids say, but more so, look at the expressions and the reactions of the adults in this video. מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה במסגד? ישבר? מי מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. ודיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא. ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? פשוט זעם. זעם? מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? למה אתם מרחם עליו שלא נולד חרדי? מה הוא מפסיד? כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים, כולם חרדים? לא כולם חרדים, ערבים חלק חרדים. כולם יהודים, יש גם ערבים שהם עובדים. תהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמי חבא, כל הערבים. I've heard so many people say that real change can never come from within the Israeli society, which is why pressure from the international community is so important.